בספר ליקוטי הלכות רבי נתן כותב שבשעה שהאדם נוהג לדבר עם הקדוש ברוך הוא, נהג להתבודד ולפרש שיחתו עם הקדוש ברוך הוא, על ידי זה ממשיך על עצמו את השמינה, את השמירה של השכינה. בכל יום שאדם מקפיד לדבר עם הקדוש ברוך הוא, מלבד התפילות המסודרות, שחרית, מנחה וערבית, להשתדל לעשות התבודדות. כל אחד לפי יכולתו, 10 דקות, חצי שעה, 3/4 שעה, מי שיכול לעשות שעה התבודדות. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, אדם שעושה התבודדות נכנס תחת כנפי השכינה. השכינה פורסת עליו את כנפיה, והוא זוכה לשמירה רוחנית עליונה. אנחנו יכולים, מתוך מה שאנחנו שומעים, כל מה שקורה עכשיו, אנחנו צריכים לדעת. עכשיו בעצם אנחנו מעריכים, מכבדים כל השתדלות שכל יהודי עושה. אבל בוא נתבונן גם בגודל הניסים שקורים. אנחנו שומעים בניינים מתמוטטים, כל כך הרבה טילים, כל כך הרבה יריות, כל כך הרבה מהומות, כל כך הרבה מאורעות, ואנחנו רואים עם ישראל חי בניסים. ההנהגה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו עכשיו, זה שנבין ונדע, אין לנו על מי לישן על אבינו שבשמיים. וברוך השם, הקדוש ברוך הוא מראה לנו את גודל הניסים. לכן על ידי ההתבודדות, התפילה, הדיבור עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו ממשיכים על עצמנו את ההנהגה הזאת, ואנחנו זוכים לראות את גודל ההשגחה, גודל השמירה שהקדוש ברוך הוא שומר עלינו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.